מהי ברית זוגיות? שלום, שמי ענת ברוך ואני עובדת כמגשרת במשרד עורך דין ג'יי הייט. רבות דובר לאחרונה על ברית הזוגיות. מהי ברית הזוגיות? ידוע כי במדינת ישראל, אף על פי היותה מערבית, ליברלית וברוב חילוני, עדיין האפשרות היחידה להינשא היא נישואים באמצעות הרבנות, דהיינו דתיים. אלו שאינם מעוניינים להינשא ברבנות, או שהרבנות ממניעיה מסרבת לחתנם, נדרשו עד 2010 לטוס לחו"ל ולהינשא שם, נישואים אזרחיים שהוכרו במדינת ישראל. חשוב לי להזכיר לכם, ועל כך פירט עורך דין הייט בסרטון שבנושא נישואים אזרחיים, במצב שבני הזוג שניהם יהודים, הם עדיין יחויבו להתגרש בבית דין רבני. ברית הזוגיות אינה מוצר של צורך אזרחי המדינה, שהיו במצוקה שנים, חלקם בשל ספק יהדותם, על פי הרבנות, תופעה שהתחזקה בעליות הגדולות מרוסיה, מאתיופיה, ובחלק מהם מרצונם של היהודים להינשא ללא יהודים. אז מי יכול להינשא בברית הזוגיות שחוקקה בשנת 2010? תושב ישראל או תושב קבע מעל גיל 18 שאינו קרוב משפחה לבן זוגו, שאינו נשוי לבן זוג אחר או לבן זוגו, והתנאי החשוב והמתקיל הוא שהוא חסר דת ולא רשומה דתו בשום מוסד או מסמך. אז זה לא מה שחשבתם, נכון? לאחרונה אנו שומעים יותר ויותר כי רוצים להרחיב את ברית הזוגיות. להרחיבה כדי שתהיה מתאימה לכולם. לזוגות שרוצים אלטרנטיבה לרבנות. למסורבי נשואים של הרבנות. לכהן ואלמנה, להומואים, לסביות, טרנס ובי, לספק יהודים, ובקיצור, לכל מי שעד היום צריך לצאת מגבולות הארץ כדי להינשא. לאלה שגם אם ינשאו בחו"ל לא יוכרו נשואיהם בארץ, ולמי שאינו רוצה לערב את הרבנות בנישואיו. ולא פחות חשוב, איך נפרדים הנישאים בברית הזוגיות, שכבר חוקקה. בני הזוג המעוניינים להתיר את ברית הזוגיות, ימלאו טופס בקשה להתרת הברית, והתייצבו מול רשם, באם ישנה הסכמה של שני הצדדים, יאשר זאת הרשם, ימחק רישומם כבאים בברית הזוגיות, וירשם במקום פנוי או פנויה. אם אין הסכמה הדדית, ניתן להגיש בקשה בבית משפט לענייני משפחה, ובית המשפט זה יתיר את הברית. חשוב וכדאי כי הבאים בברית הזוגיות ילוו את חתימתם על ברית זו בהסכם ממון מפורט המכסה לא רק את ענייני הממון, אלא את משמורת הילדים שיבואו, גבולות אזור מחיה, חלוקת תשלומי הוצאות הילדים וכל נושא המשותף וחשוב להם. הסכם זה יקבל תוקף בית משפט. רוצים לדעת עוד? צרו עמנו קשר. מספר הטלפון שלנו, האימייל ואתר האינטרנט מוקרנים כרגע על המסך. תודה שצפיתם.